הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. תל אביב, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. הקדוש ברוך הוא יברך את כל המשפחה היקרה, המנחמים שכאן, כל התושבים, השכנים, החברים, אוהבים ואהובים, שבאו לפה לדרשה, לעילוי נשמתו של מאיר בן מזל. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן. גני עדן עליון. אמן. בזכות חסדיו, בזכות מעשיו הטובים ובזכות שיעור התורה הזה, שאין כמוהו בחיים. ואפילו רגע לפני שנכנסתי, פגשתי את האחות הקשורה בנפשה לנפשו, עדיין לא רק בחייו אלא גם לאחר מותו, שאמרה לי ובישרה אותי בשורה משמחת, אחת מאוד טובה, שאח שלה בא לה בחלום ומסר לה קבלה, קבלה עם פתק שעל השיעור תורה הזה. ומי שקצת למד על חלומות ויודע לפרש חלומות, יודע שלבוא עם קבלה ביד על שיעור תורה, זה רק יכול להעיד כמה הקבלה הזו שקיבלנו פה לעשות שיעור תורה לעילוי נשמתו, כמה היא קבלה משמחת, טובה, מעלה, עד כדי כך שמורידה לכאן לבוא לבשר על הקבלה הזו. אז כמו שהגמרא והמשנה אומרת, אין דבר המטיב לנשמת האדם יותר מתורה, מצוות ומעשים טובים. והתחילה דווקא בתורה בגלל שהתורה מביאה אותנו לקיים מצוות. שמי שמקיים מצוות מגיע לעשות מעשים טובים. כי כל המצוות הם מעשים טובים. כל המצוות הם לעשות טוב אחד לשני. והיום פה בשיעור היום אני רוצה לדבר על המצב שכולנו הגענו אליו, האגום הזה, ההפוך הזה. אז דיברנו על שיעור שנקרא דור תפוחות אמה, שהכל נהיה הפוך, הכל מתהפך. מה שהיה כבר לא היום, מה שהיה נורמלי הפך להיות לא נורמלי. דיברנו על זה בשיעורים, הרחבנו עליהם, זה לא השיעור שלנו. אבל רגע אחד, ניקח את השיעור הזה, דור תהפוכות אמה שהכל הפוך. ניקח גם את מה שדיברנו על כיבוד הורים, חינוך הילדים, שהיום כבר אף אחד לא רוצה לחנך את הילדים, אין כבר כמעט כיבוד הורים, שגם זה התהפך. אתמול הייתי בדרשה אצל הקהילה האתיופית בנתניה מול מאות אנשים, ודרשתי דרשה, קם לי בחור אתיופי בצד ימין שלי ואמר לי, הרב, בחיים שלי לא קמתי מהשולחן עד שאבא שלי לא סיים לאכול, ואם הוא היה אוכל והיה קצת האור נכבה בגלל שהיה הכל נרות, הייתי עומד מעל השולחן עם נר דלוק להעיר לו את מה שהוא אוכל. זה היה הכבוד שלי לאבא שלי. והיום הילדים מחבים את האור להורים שלהם, הילדים גורמים שאבא יאכל כמו כלב לבד, יישאר לבד, וגם לא יהיה לו אור שהוא אוכל, ואם בכלל יש לו עוד לאכול, זה עוד טוב בדור שלנו. אבל בשיעור הזה אני לא בא לדבר על כיבוד הורים ועל חינוך הילדים. אני לא בא גם לדבר על דור תהפוכות אמה. דרשנו ועוד נדרוש על זה בהמשך בהרחבה. אמנם אותו נושא, אבל תכנים שונים ומוסיפים כדי להחכים להשתנות בחיים. על מה באתי לדבר היום? באתי לדבר היום על הפסוק במלאכי, בפרק ג', הפסוק האחרון בפרק הזה, כ"ד.
פסוק שמבשר על ביאתו של גואל צדק, משיח צדקנו, על זה שאליהו הנביא בא לבשר אותנו, שהנה מגיע יום השם הגדול והנורא. ואומר אליהו הנביא, אומר הקדוש ברוך הוא, למה אני בא? מה המטרה שאני מגיע? זה יהיה מקום, זה יהיה דור של מלא מלא מלחמות. זה יהיה דור שאנשים נלחמים אחד בשני. אנשים נלחמים מדינה בתוך מדינה, מדינה במדינה אחרת, מדינה בתוך מדינתה, עיר בתוך העיר, תושבים בתוך תושבים, בלוק בתוך הבלוק, משפחה בתוך המשפחה, ועד כדי שתהיה מלחמה, אדם בתוך עצמו עם עצמו. זה יהיה דור של מלחמות. זה יהיה דור של אנשים שנלחמים. רוסיה באוקראינה, סין בטיוואן, זה בזה. בתוך רוסיה יהיה מלחמה, בתוך הבלוק יהיה מלחמה, בתוך השכונה, בתוך העיר, תראה אנשים רוצחים אחד את השני, פרקים אחד את השני, בתוך הבית מפרקים אחד את השני. אבל יש מלחמה אחת שהקדוש ברוך הוא לא סובל אותה. יש מלחמה מכל המלחמות שהקדוש ברוך הוא לא מסוגל יותר לראות אותה. ועל כן שולח את אליהו הנביא. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. ומאיזה מלחמה הקדוש ברוך הוא הולך להציל אותנו? ממלחמה שלא חלמנו שהיא תהיה והיא קיימת. איך אני יודע? אני עובר את זה עם אנשים. יצאתי משיעור בנתיבות. בא אליי בחור שהתחתן לא מזמן. מה זה מתוק? היה לידי רבי אברהם המתוק, האהוב שלי. רגע לפני ש... או רגע אחרי שיצאנו מהחדר של הרב שם, וחדר מדהים של ספרים של גדולי עולם ספרדים, בא לי הבחור הזה ואמר לי, אני חייב לספר לך משהו. אמרתי לו, מה הצדיק שלי? אומר לנו, 7 או 8 או 6 אחים. ואני כל כך הרבה חיפשתי את שאהבה נפשי, ומצאתי. מצאתי אישה טובה, ברוך השם, אני בן 20 משהו, 30, חוזר בתשובה מהשיעורים שלך. ואמרתי לו, ומה קרה? אומר לי, מהיום שהתחתנתי, אמא שלי לא מפסיקה לקלל אותי, לאחל לי רע, ולחכות ליום שהבית שלי שבניתי ואני בונה, התפרק לי. אמרתי לו, למה? אומר לי, הרב, אני נשבע לך, אין שום סיבה. אני מחייך, היא בוכה. בימים שהייתי בוכה ומחפש שידוך ולא מצאתי, הכל היה מחוייך. נתתי לו חיבוק, נשיקה. אמרתי לו, אני מבטיח לך שמה שאני שומע עכשיו, אני לא שומע פעם ראשונה, אבל אני כבר שומע יותר מדי לאחרונה, של הורים שלא שמחים בשמחה של הילדים. אני לפעמים אומר את זה לאנשים, בואי נה, אם הבן שלך היה נרקומן, היית מקבלת אותו. אם הבן שלך היה סוחר סמים, היית מחבקת אותו. אם הבן שלך היה מתונף, היית מנקה אותו. אם הבן שלך היה פצוע, היית שומרת עליו. אם הבן שלך היה כל מי שיש היום רע בעולם, היית הופכת אותו לטוב. הבן שלך מאושר, כואב לך? הבן שלך טוב לו, רע לך? יצאתי משם. חיזקתי, חיבקתי, נשקתי, הלכתי. אני אפגש איתו גם מחר בנתיבות. אני מגיע מוצאי שבת לקריית אתא. סוף השיעור, בצד ימין שלי, ילדות. שירן, אשתו של דודו אסייביץ', עומדת, מסתכלת, מחכה ככה לשלום. ילדות, צעירות. אחת באה אליי, אומרת, ירה, אפשר שאלה? אנחנו באמצע קדיש. אני אומר לה, שנייה. אומרת, יבא, אני כבר לא יכולה. מה קרה? אומרת לי, ירה, ואני כבר... חודשיים, שלוש, מתחננת אליו, הוא חסם אותי. עכשיו, דיברתי על מה זה להיות אישה, אז חשבתי, יש לה בן זוג, ילדה נראית שבת 16, 15, הגזמתי 17. אז אני אומר לה, הוא חסם אותך, לטובה, יבוא מישהו יותר טוב. אומרת, איך יבוא מישהו יותר טוב, אבל אין תחליף לאבא. אמרתי לה, מי חסם אותך? אומרת, אבא שלי. אמרתי, על מה הוא חסם אותך? אומרת, לא יודעת, לא יודעת למה, הוא לא יודעת, הוא לא יודעת. לא רוצה אותי. אמרתי, ילדה כזאת טובה כמוך, אל תבכי. כפר, אל תבכי. אמרתי לשירן, לשם, תחבקו אותה, תהיו איתה רגע. החברות שלה עטפו אותה, היא בוכה. אמרתי, אני כל כך רוצה את אבא שלי, אני אוהבת את אבא שלי. הוא חסם אותי.
לא עבר כמה רגעים, באה לי הבחורה ממול, אומרת לי, הרב, מה אתה מציע לי לעשות? מה קרה? אני שואל אותה. אומרת לי, אבא שלי ואמא שלי התגרשו. נו, אוקיי. ו? אומרת לי, הרב, ומאז שהם התגרשו, אבא שלי לא עונה לי. מה זה לא עונה לי? אבא שלי לא רוצה אותי. מה זה לא רוצה אותי? כן, הוא אמר ש... אני החלטתי שאני יותר, אני מתחיל את החיים שלי מחדש, אתם לא מעניינים אותי. אמרתי לה, למה את בוכה? אמרתי, מה אני בוכה? זה אבא שלי. אמרתי לה, אז תחי בהרגשה אחת ודאית. שהוא פספס אותך, לא את פספסת אותו. אם אבא לא רוצה את הילדים שלו, אז אבא הזה הוא מטומטם, אבא הזה הוא דפוק, אבא הזה הוא לא בן אדם, הוא לא בן אנוש. הוא חיה, הוא טרף, הוא פרא אדם, ואם הוא לא רוצה אותך, זה לא הפסד שלך, זה הפסד שלו. טוב, אני מגיע לפסגת זאב. עומד לידי אהרון יוניאן, ילד שאני מטורף עליו. באות אליי שתי אחיות תאומות. בוכות, לא יכולות לדבר. מה קרה? הרב, אבא שלי יש לו איזה מישהי, לא יודעת מה, אמא שלי תפסה אותו, הבוגד. אמרתי, נו, הבן אדם היום דור חולה, משוגע, מתונף. אין להם טיפת ערך, מוסר, ערכים. לא חושבים על ההשלכות על הילדים. לא חושבים על מה יגידו. לא חושבים על כלום. חושבים על אותו רגע, על אותה הנאה של שנייה וזהו. אבל אמרתי לה, תקשיבי, שתהי בריאה. אל תתערבי בין אבא לאמא. זה שהוא יצא לו בסדר מול אמא שלך, 100% את צודקת. אומרת לי, הרב, אני כבר מוותרת, סולחת, שוכחת, מה? הוא עונה ואומר, מה אתם רוצות ממני? אתם לא הבנות שלי, אני לא רוצה איתכם קשר. ויושבות, עומדות לי שתי בנות, תאומות, צדיקות, בוכות את החיים מולי. ואני אומר לעצמי, תל אביב, לאן הגענו? לאיזה עוד בושה אפשר להגיע? שהורים הביאו ילדים לעולם והם לא אחראים על מה שהם הביאו. הורים הביאו ילדים לעולם והם לא נותנים להם את מה שהם צריכים לקבל בעולם. וזה את ההורות, את ההורות. את האהבה, את החום, את התמיכה. היום אתה רואה ילד נרקומן, אמא שלו תומכת בו בגמילה. אתה רואה ילדים היום רעים, עושים מעשים רעים. אבא שולח לו קנטינה. ואתה רואה ילדים טובים שבסך הכל רוצים אבא ואמא. וההורים חיים. ולא נותנים לילדים טיפת אהבה, חום. טיפת יחס. אומר אליהו הנביא, שאני אבוא, אני אבוא לבשר על ביאת המשיח. למה הוא יבוא? הוא אומר כדי להשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. הוא אומר בדור שבא בו משיח, הורים מאבדים לב לילדים. הורים מאבדים את החום לילדים. את היחס לילדים. את השמירה על הילדים. וילדים מה רוצים? את הלב של ההורים בחזרה. היום אתה פוגש ילדים, מה אומרים לך? הלוואי היה לי אבא שמתייחס אליי. הלוואי היה לי אבא שמחבק אותי. הלוואי היה לי אבא ששומר עליי. אני אתמול יצאתי משיעור בנתניה, הרבה זמן לא בכיתי ככה. היו הילדות שלי איתי, הילדים שלי איתי בשיעור. הם היו איתי אתמול ככה כל היום, רצו להצטרף אליי לכבר איזה... אני בלי ילדים שלי יום אחד, זה אסון. אבל אתמול רצו איתי כל היום, לקחתם מכל השיעורים שלי, והבן שלי גם בישיבה בנתניה, אז אספתו מהישיבה. והבנות שלי אתמול... היו איתי, ואני יוצא אתמול משיעור, ואני לא מאחל לאף אחד לשמוע את מה שאתמול שמעתי. ועל השיעור הזה היום החלטתי, אתמול. שתי נשים עומדות מולי, בגילי ה-30. אחת אומרת לי, הרב, אתה מכאיב לי בשיעורים שלך, ואני מאוד אוהבת לשמוע אותך. אני לא נרדמת בלי השיעורים שלך. אני לא יכולה לישון בלי לשמוע את השיעורים שלך. אני מתעוררת עם השיעורים שלך. אבל לאחרונה אתה מאוד מכאיב לי, ואני לא בא לך שלום לקטרג עליך. אני בא להגיד לך שאתה מחזק אותי ושאתה מדבר על זה, אבל קשה לי. התחילה לבכות וכאב לי, כי אני כבר שנים מכיר אותה מהשיעורים שלי. אמרתי לה מה? אומרת לי, הילדה שלך... החזירה אותי לגיל 4, 5, 6, 7, 8. אמרתי לה, מה קרה? היא אומרת שהגעתי עם חברה שלי לשיעור, אז ראיתי את הבת שלך בקרוסלה פה ליד השיעור, בגן שעשועים. וישר פחדתי, לא יודעת שזה הבת שלך, וישר פחדתי עליה.
אבל שראיתי שיש את אח שלה הגדול ששומר עליה, נרגעתי. וזה החזיר אותי אחורה, וזה נתן לי סימן שכמה פעמים רוצה לספר לך, והתביישתי. אני רוצה להגיד לך, תמשיך לדבר על מה שקורה היום בין הורים לילדים. אמרתי לה, מה קרה? היא אומרת שהייתי בית ארבע, התחילו לאנוס אותי. אמרתי, מה? אומרת, כן, לא פעם ולא פעמיים. כשהייתי קטנה לא שמרו עליי, אנסו אותי. מי? היא אומרת, דוד שלי. אמרתי לה, מה? בכתה יללה. אומרת לי, הרב, רק לאחרונה הגשתי תלונה. אבל זה לא היה קורה אם היו שומרים עליי. חברה שלה לידו אומרת לי, הרב, אני אף פעם לא דמיינתי שאני אספר למישהו, אבל גם אני עברתי אונס שהייתי קטנה. ואני אומר, ריבונו של עולם, הורים, אבא, אמא, לפני 30 שנה שמרו עלינו, ולא היה מסוכן. לפני 30 שנה נתנו לנו אהבה, חום, אספו אותנו, חיכו לנו בחוץ מהבית ספר. כל מילה קטנה שאמר איזה מורה, משהו לא במקום, אבא היה שם להגן על הילד. ההורים היו במתכונת של כוננות ספיגה למען הילדים. אין דבר כזה לא יוצא מהבית ספר ואבא ואמא לא בשער. היום ילד יוצא מהבית ספר, אבא ואמא לא יודעים איפה הוא נמצא, עד שהם לא מגיעים הרדה בשעה שבע, ושהם מגיעים אליו בבית, הם לא יודעים איפה הוא נמצא. בדור שהיה יכול להיות האבא, לשחרר את הילד, כי לא היה כל כך מסוכן בחוץ. לא היה כזה פרא אנושי מה שיש בחוץ. היום בני אדם יותר מסוכנים מכלבים, יותר חיות מבהמות חיות, יותר מנחשים, שואלים. יש גם גברים שקוראים לעצמם שואל, כי הוא הורס את הבנות כל 5 דקות, אז הוא נקרא שואל. ואני שואל, בדור שפעם היה שואל אחד, נחש אחד, עקרב אחד, גנב אחד, אנס אחד, פורץ אחד, נרקומן אחד, כולנו שמרנו על הילדים, עלינו שמרו בצמר גפן. והיום יש רק צדיק אחד, שומר אחד, קדוש אחד, ישר אחד, כל אחד טוב, ואף אחד לא שומר יותר על הילדים. בדור שלא היה צריך לשמור, כולנו שמרנו ונשמרנו. בדור שחייבים הכי לשמור, אף אחד לא שומר. בדור שלא היה שום דבר כמעט מסוכן, כולנו פחדנו. והיום שהכל מסוכן, מפחיד, מטורף, כולם שחררים את הילדים. בדור שלא היה דבר כזה פסיכולוגים ופסיכופטים ופסיכיאטרים וכדורים והרגעה וחרדות, כולנו היינו חזקים באמונה חיים. ושומרים על הילדים, מחזקים את הילדים, מדברים, מספרים להם סיפורים בלילה, מרדימים אותם, מנשקים אותם, חיים למענם. היום חצי דור רוצה להתאבד. אנשים חיים על כדורי הרגעה. אנשים חיים מפסיכולוג לפסיכולוג לפסיכיאטר עד שהוא פסיכופת. ואף אחד לא דואג, לא תומך, לא שומר, לא מקשיב, לא מאזין. אמא פעם הייתה אמא. החיים שלה זה היה הילדים שלה. הכבוד שלה זה היה להאכיל מהידיים שלה. היום ילדים לא יודעים מה זה אוכל של אמא. ילדים לא יודעים מה זה מעדנים שאמא מכינה. מה זה בישולים שאמא עושה. הריח היחיד שיש בבית זה ריח של פיצה ב-29.90. אנחנו נכנסים הבית הזה, היה אורח של ניקיון, או אורח של בישולים, או של ניקיון ובישולים גם יחד. אומר אליהו הנביא, אני בא לבשר לכם בשורה שהולך לבוא משיח צדקנו. הולכת לבוא הגאולה רק מסיבה אחת. לעשות שלום בין האבא לילד, והילד לאבא. כי הורים שכחו לתמוך בילדים. וילדים שכחו מה זה לקבל אהבה מההורים. ואחר כך ההורים בוכים, תראה מה, הוא לא אוהב אותי. הוא לא שכח אותך, את שכחת ממנו. הוא לא מתחצף אלייך. את פשוט לא התייחסת אליו כמו שצריך. הוא פשוט רצה לעשות משהו טוב, והתנגדת. ויש הורים שהילד שלהם עושה רע, והם עדיין תומכים.
מה קרה לנו? מה, השתגענו? אבא צריך לתמוך בבן שלו! אבא צריך לתת את החיים לבת שלו! אמא צריכה להיות אמא במשרה מלאה! היום עושות טובה שהן במשרה חלקית! חבר'ה, מי שהביא פה ילדים, הוא אחראי להם! מי שמביא ילדים, הוא אחראי להם! להביא ילדים זה לא להגיד סוף סוף אני אבא ואמא, להביא ילדים זה להיות להם הורים! להיות להם תומכים! איזה בושה שילד אומר, אבא לא רוצה אותי! אמא לא מתייחסת אליי! הנה בן שמעיה, אני, אין אצלי סיפורים, אין אצלי אגדות, אין אצלי חרטות, בן שמעיה ואני יוצאים החוצה באור יהודה. בא לי ילד בן 14 וחצי, אומר לי הרב, אני רוצה למות. אומר לו, למה החיים שלי, מה יש? אומר, אני כבר לא יודע מה לעשות, הרב, תציל אותי, איך, תכוון אותי, אני שומר רק עליך. אני שומר כל היום אותך, מה החיים שלי? הוא אומר, אנחנו שלושה אחים, אני הגדול. מה אמא שלו אומרת לו, בן? מרביצה לו! אומרת לו, אני מחכה שתמות. אתה, היום שנולדת זה יום ארור. מקולל היום שנולדת. אחרי שנייה, מה היא עושה? היא לא מחבקת אותו, היא מחבקת שתי האחים שלו. ומראה לו שייכנס, שימות, תמות, היא אומרת. אותם אני אוהבת אותך, לא אומר הרב, אני אומר לו, מה עשית לרע? מה עשית לרע? תגיד לי. תגיד את האמת, אני אעזור לך, אני אלך אליה. לא אומר הרב, לא עשיתי לה שום דבר. אני היחיד שעוזר, אני היחיד שמפרגן, אני היחיד שרוצה את האהבה שלה, ואני לא מקבל הרב. מה אני אעשה, הרב? אני רוצה למות. אמרתי לו, קח טלפון של בן שמעיה, כל מה שאתה צריך באותו רגע, תקשר עליי, אני שם בשבילך, קח טלפון. מה קרה לנו? מה, אתה מביא ילד וזהו, נגמר הסיפור? זהו, אתה מביא ילד, זה, אתה מבסוט, זהו, עושה בריתה, אני יודע מה, וזהו. זהו, נשכחו הילדים. וצערי, אני רוצה להגיד לכם מה כואב לי? שזה הפוך. שדווקא הורים שאוהבים את הילדים, דווקא הורים שכן הורים לילדים, דווקא הורים שכן נותנים לילדים, דווקא הורים שלא קונים לעצמם כלום רק לילדים, ההורים האלה, הילדים שאתם לא רוצים אותם. וזה אומר אליהו הנביא, אני בא לגאול אתכם בשביל מטרה אחת שעליה המלחמה הזאת הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול אותה. איזה מלחמה? שהורים מביאים ילדים וזורקים אותם, וילדים שמקבלים הכל מההורים שלהם, בועטים בהם. אני יוצא החוצה, אני שומע ילדות, בוכות, אני רוצה את אבא שלי, הלוואי היה לי אבא. אני שומעת אותך, את השיעורים שלך, הלוואי היה לי אבא כמוך. ואתם יודעים כמה אבות טובים יש בעולם הרבה. ורובם באים בוכים ואומרים לי, אתה יודע שזה אבא טוב, אני... תשאל את כולם מה אני עושה בשביל ילדים, אני אומר לו, אז מה לא בסדר בזה? הוא אומר, הילדים שלי לא רוצים אותי. אבא נותן הכל לילד שלו. הילד שלו מזלזל בו, לא מעריך אותו. ויש אבא שלא רוצה את הילד שלו, והילד שלו מת עליו שיחזור אליו. זה אומר הקדוש ברוך הוא. זה אני שולח לכם את אליהו הנביא לבשר לכם שאני מגיע. באיזה דור אני מגיע? בדור של השיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. בדור שילדים מסתובבים פה, שיש להם אבא ואמא, אבל הם מרגישים יתומים. כמה פעמים בא לי בן אדם, אמר לי, הרב, אני נשבע לך, אני לא מאחל לאמא שלי ואבא שלי רע, אבל אם הם היו מתים, אם היה להם מצבה, אם היה להם חלקה בבית העלמין, הרב, הייתי הרבה יותר שמח, היית רואה אותי עכשיו מחייך. שאלתי אותו, למה צדיק שלי? הוא אומר, כי לדעת שאין לך אבא, זה יותר כבר לדעת שיש לך אבא ואין לך אותו. הרב, אתה יודע מה זה שיש לך אמא? ואמא שלך שונאת אותך, מקללת אותך, לא אוהבת אותך, מרביצה לך, מכה אותך בנפש, לא תומכת בך, ולא עשיתי שום דבר רע. אומר, אתה יודע מה זה לחיות שיש לך אמא ואין לך אמא? עדיף שלא הייתה לי אמא. היה לי הרבה יותר קל לחשוב שהיית אוהבת אותי, שהייתה פה בשבילי, שהייתה מחייכת בחיוך שלי. אבל היא קיימת ואני מחייך, והיא בוכה. איזה דור. איזה גועל נפש. ואני שואל אתכם, תל אביב, איפה מלמדים מה זה להיות אבא ואמא? איפה מלמדים מה זה חינוך הילדים, כיבוד הורים? איפה מלמדים?
באיזה מקום מלמדים? אני צועק את זה. אולי רון חולדאי הכלב הזה שאוכל כלבים ישמע את זה. איפה מלמדים את זה? באיזה בית ספר חולני? סליחה, חילוני. אין הבדל. איפה? באיזה צבא, פקולטה, אוניברסיטה, מכללה? מלמדים מה זה ילדים, איך לגדל אותם, איך ללטף אותם, איך לרכך אותם, איך לדבר על ליבם. אתה רואה ילדות היום בנות 19, זרוקות ברחוב. למה? כי לא היה לה אבא שנתן לה אהבה. לא היה לה אבא שתמך בה. לא היה לה אבא שחינך אותה. לא היה לה אבא שהחזיק בה. שלא החסיר ממנה. ולצערי גם אתה רואה היום ילדות שאבא שלהם נתן להם הכל. וכפרו בטובה שלו. אבא אומר, עשתי הכל למענם. והם לא רוצים אותי. ומצד שני, אתה רואה ילדות שזרקו אותם בגיל קטן. האבא הלך, המשיך את החיים עם איזה גויה, עם איזה אחת שהוא בגד בה. אישה שהולכת עם גבר נשוי זה מתונפת. זאת אישה שאין לה מכילה. זאת אישה שהדין שלה לא פחות קשה מללכת עם אשת איש. פרקה משפחה. זה יחזור אליה. ואני רואה ילדות אומרות לי בפנים, הרב, אבא עשה, מה עשה, אני מפרידה, רק שיענה לטלפון, אני רוצה את אבא, והוא לא עשה למענה כלום. ואני רואה ילדות שקיבלו הכל מאבא, הכל מהכל, הכל מהכל, הכל, כסף אחרון קחי, את הרגע האחרון שלי קחי, ואבא זה בא, אומר לי, הרב, תראה לי דבר אחד שלא עשיתי למענה. אמרתי לו, נו, עזב, לא עונה לטלפון, לא רוצה קשר איתי. זה כל נפש. וזו המלחמה הקשה ביותר, וזאת מלחמה שנקראת בתורה גוג ומגוג. ששואלים, מהי מלחמת גוג ומגוג אומרת התורה? גוג ומגוג זה לא מלחמה שכולנו מציירים. זה ייתכן ויכול להיות, אבל בזמן שזה יהיה כל הטילים והקטסטרופות והצרות והווירוסים וכל החרטות, אומר, זה רק התפאורה החיצונית. המלחמה האמיתית זה בתוך הבית. שאבא לא ירצה את הילדים שהוא הביא. וילדים שיש להם אבא הכי טוב בעולם, לא רוצים את אבא שלהם בעולם. לא מכבדים אותו. ולזה אני בא, אומר אליהו הנביא. זה בשביל זה אני בא. להביא שלום. ואיך כתוב? והשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם, פן אבו והקטי את הארץ. אומר הקדוש ברוך הוא, אם לא הספקתם לעשות שלום עם האבא הטוב שלכם, אם לא הספקתם ללכת לבקש סליחה מאמא ואבא, כי היה לכם אמא ואבא טובים, אתם באתם בהם, כי אתם כפויי טובה. אם לא הספקתם, אם אתה בתור אבא הבאת הילדים, ואתה חושב שלבעוט בהם זה נכון, לשכוח אותם זה נכון, דע לך, אומר הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, דע לך, אני אבוא, אני אכה אותך. כי לא יישארו פה שני סוגי אנשים. שני סוגים לא יישארו. מי הם? הורים ששכחו ילדים, וילדים ששכחו הורים. על אחת כמה וכמה, ילדים ששכחו הורים טובים. על אחת כמה וכמה, שהורים שכחו ילדים טובים. אתה יודע, אבא מוכל על כל על הבן שלו, על הכל אבא מוכל. אפילו הבן עושה את המהלך הכי זוועתי, אבא מוכל. איך אומרת הגמרא? הלב של אבא מחלן לבנו. אבא מוכל לבן שלו על הכל. ילדים לא תמיד מוכלים להורים. אומר, תראה איזה עולם הפוך נהיינו. ילד מוכן למחול לאבא שלו על הכל. רק אבא, תקבל אותי, תענה לי בטלפון. הוא אומר, תראה לאיזה עולם הגענו. והורים היום, הורים, לא מוכלים על טעות של ילדים. אומר, מתי שנבוא למצב הזה, שנראה שהעולם הזה יתהפך לגמרי, עד כדי שמה שנכתב מתהפך כנכתב, כי הרי זה נכתב שזה יתהפך. אומר, תדע לך שזה קץ הימים, זה אחרית הימים, זה זמן הגאולה. כי הקדוש ברוך הוא לא יכול לראות ילד פוגע באבא, ואבא זורק את הבן שלו, במיוחד שהם אבא ואמא טובים, במיוחד שהם ילדים טובים, שבסך הכל הם רוצים הורים. מה נהיה לנו? תל אביב, מה נהיה לנו? עד כדי ככה אכזריות נכנסה בנו. עד כדי ככה קליפה של חולדה נכנסה בנו. עד כדי ככה קליפה של הורוביץ, בנט, ליברמן, מיכאלי, חדרה לליבנו. עד כדי כך ששכחנו לדעת מה זה אבא ואמא. עד כדי כך שאנחנו בועטים באנשים הכי חשובים, שתמיד תומכים בנו, תמיד היו בשבילנו. אני לא מבין את ההורים האלה, שלא נותנים כוח לילדים.
שלא תומכים בילדים שלהם, שלא נותנים חום ואהבה לילדים שלהם, שמוכרים את הילדים שלהם בשביל נזיד העדשים. אני אומר לכם את זה על בשרי, אני בן להורים, אני אבא לילדים. אני אומר לכם, אני לא מכיר את הדברים, אני לא... זה לא חכם לדבר ממקום שאתה לא התנסית בו. כי בן פורת יוסף, אני והילדים שלי זה... בן פורת יוסף עם ההורים שלי, בן פורת על העין. אבל אני שומע מה הציבור עובר. אני שומע מה כל ילד שני מרגיש. אני שומע מה ההורים עוברים עם ילדים. באים בוכים לי. הוא הולך אחרי הרב שלו. הוא לא עושה לנו כבוד, אין לי בעיה. הוא לא רוצה לאכול את הבשר שלי, שלא יאכל. אבל שלא יזרוק לי את זה לפח. שלא יגיד לי שאני גויה. שלא יגיד לי אני קליפה הרב, מה זה? אמרתי מכילה, אם זה ככה הוא מתנהג באישור הרב שלו, אז הרב שלו הוא כלב כמוהו. הוא נהיה כלב כמו הרב שלו. רב אמיתי לא אומר לילדים לפגוע בהורים. הוא יכול לכוון אותם, מותר, אסור. אבל אם המותר ואסור, תן חיבוק, תנשק. אל תשכח, שווה אלוקים, אבא ואמא בחיים. אוי ואבוי לנו לאן הגענו. אנחנו בועטים באנשים הכי חשובים. בין מי שבועט בילדים, בין מי שבועט בהורים. אומרת הגמרא, זה הביא את זה, זה לא יכול בלי זה. יש לכם שרשרת, נשים. שרשרת זה עיגול בתוך עיגול, בתוך עיגול, בתוך זה, זה נקרא שרשר שרשור. אומר דה לך, מה שמחזיק בין שני העיגולים, זה עיגול עוד אחד באמצע. זה הורים וילדים. אם זה מתנתק, התנתקה השרשרת. הלך הצמיד. ההמשכיות נגמרה. זהו, תם ונשלם. ושזה תם ונשלם, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו נביא. לפני בו, יום השם הגדול והנורא. זה יום גדול, אבל זה יבוי ונורא למי שלא עשה את השלום, למי שלא ביקש את השלום עם אבא ואמא טובים, עם הורים טובים, שתמיד תומכים. כאלה הורים, עליהם לא מוותרים. אותם לא זורקים. כי בסוף כולם מגלים שאם היו שם אנשים שתמיד ילכו איתך, זה אבא ואמא בחיים. אותם שכחנו. חברים יותר טובים, ידידים, חברות, ידידות, אה? כולם הפכו להיות יותר חשובים. ממי? ממי שהכי חשוב בחיים. ממי שימות עליך, ימות בלעדיך, וימות בשבילך. והנה, אמא פה זה דוגמה. שמאבד את עצמה, יושבת בחוץ על המדרגות בוכה, יושבת פה בכיסא מעולפת. כי ילד שקובר הורה, ילד שקובר אבא ואמא, זה ילד שאחרי שבוע קם, אחרי חודש חוזר להיות בן אדם, ואחרי שנה חוזר לחיים, לרקוד, לשמוח, לבלות, ליהנות. אבל אבא שקובר בן, שבוע הוא לא קם, חודש הוא עדיין יושב, שנה הוא לא יכול לעמוד. שנתיים, שלוש, 70 שנה הוא לא מפסיק לבכות. כי אהבה שהורים אוהבים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. ילד חוזר לחיים אחרי שאיבד הורים. הורים שאיבדו ילדים, החיים שלהם לא חוזרים להיות חיים. דרשה כזאת לא תשמעו ב-Yes Planet, ולא בסלקום TV הארורים. את זה לא תשמעו, לא בצבא, שם תשמעו דרשות של האטאבים, שאישה צריכה להכיר את הצד הנשי, ולהתנסות בו. ולאו דווקא גבר ואישה שווה משפחה. לכן בצבא הגנה לישראל, היום אין מושג אבא ואמא, יש מושג הורה אחד, הורה שתיים. דרשות כאלה, מה זה אבא ואמא? חינוך הילדים, אין בשום ממסד ממשלתי או משרדי, בריאותי, חינוכי, תרבותי, ארורי, ארורים, ציונים. את זה לא מלמדים את הילדים. את הילדים למדים להיות חולים, משוגעים, סוטים, רוצחים, תונפים, בלי טיפת כבוד לאבא ואמא, שרק בתורה מוזכר שהם שווה אלוקים. את השיעור הזה קחו איתכם לנצח, קחו איתכם לתמיד. זו דרשה שדרשתי הרבה דרשות על כיבוד הורים, אבל דרשה הפוכה מזה, אני שמח שהיה לי את התעוזה, האומץ לדרוש כאן היום, דווקא בעיר תל אביב, דווקא בסיטואציה הזו, שיש פה אמא שקברה את הבן שלה, יש פה אחות שקשורה לאח שלה קשר בנפש.
והוא כבר לא כאן. כל עוד יש לכם הזדמנות למי שנמצא כאן, במיוחד לאנשים החשובים, תנו להם יחס, תנו להם חום, אהבה, תנצלו כל רגע, כי יכול להיות שהרגע הבא כבר לא יהיה אפשר לתפוס בו יותר. אח שלך, בגיל 50, הלך לישון בלילה, בבוקר לא קם יותר. התוודד בפניי בחוץ עם דמעות. תנו לה מים לשתות. זה החיסונים. אחר כך שואלים אותי בכמה מקומות אני נמצא. היום זה מתועד. אני רוצה לומר לך משהו, צדיקה, שארגן פה את השיעור. אני רוצה לומר לך משהו, אחותי היקרה. דום לב זה לא דבר שמצפים שהוא יגיע או מחכים או יש לזה הודעה מוקדמת. אבל לצערי, את יודעת איך אני יודע שהרבה הולכים לקבל דום לב? תסתכלי כמה מכשירים צהובים במקום מה שפעם היה טלפון ציבורי. כי לא היה טלפונים, בשביל להתקשר למישהו צריך ללכת לטלפון ציבורי, היה את זה בכל שכונה, בכל מקום. היום זה כבר אין טלפון ציבורי, היום יש את המכשירים הצהובים, מכשירים עם מכונה שאתה פותח אותה, יש לך הדרכה קולית איך לעשות תחייה למי שקיבל דום לב. ואני רוצה להגיד לך שהרבה לבבות של הרבה אנשים ברגע מתנתקים. ברגע דום, נעמדים, עוצרים, לא פועמים וממשיכים יותר. אני רוצה להגיד לך שאחד הדברים שהגמרא אומרת על הדום לב, זה שבדור ששברנו לבבות של אחרים, זה דור שרמסנו ליבם של אחרים, דור שפירקנו לבבות, שברנו לבבות. זה דור שהקדוש ברוך הוא מחליט לעצור את הלבבות. מלהישבר יותר, מלשבור יותר, ולכאוב הרבה יותר ממה שכבר כואבים. כי כאבי לב, לחיות עם כאבי לב, זה לא חיים. לכן הקדוש ברוך הוא חס על הרבה אנשים טובים, או חס על אנשים, שעוצר את ליבם פעם אחת. כי למות פעם אחת עדיף, מלחיות מת כל רגע בחיים. ולצערי הדור הזה, רוב האנשים, אולי חייכו, אולי שחקו אותה, לא מולי. אני עומד איתם, אני מדבר איתם, אני שומע אותם, אני בסוכת אבלים שלהם, אני בבית שלהם, אני לא נח מהבוקר עד הלילה עם הציבור. ואני רוצה להגיד לכם, הרבה אנשים היו מעדיפים לצערי דום לב. אומר לי, כי הלב הזה כבר לא מחזיק בחיים. הלב הזה מתאכזב דווקא מהקרובים, דווקא מאלה שקיבלו ממני הכל בחיים, דווקא מאוהבים ואהובים. הלב הזה שבור מהחיים. והקדוש ברוך הוא הביא לעולם תמותה מטורפת של אנשים שהולכים לישון בלילה ולא קמים. אנשים שבאמצע נהיגה בנתניה, פרמדיקים, דום לב באמצע נסיעה, זה לא תאונת דרכים. זה אדם שבאמצע נסיעה קיבל דום לב ולא קם לחיים. אולי הגיע הזמן שננצל מכל הדום לב, מכל המלחמות, מכל האכזבות. ונפסיק לפגוע ולאכזב אחד את השני. נפסיק לדבר לשון הרע ולהמציא ולהכפיש אנשים על פי מה ששומעים, כי הרוב משמיעים מהקינה בחיים. לא מאפילו ראייה ועובדה אחת קטנה, אלא משנאה, קינה, והרבה הרבה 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 לכלוך ותועבה עם הרבה גאווה למען להפיל אחרים. כי קשה לאנשים לראות אחרים מצליחים בזמן שהוא נופל, נכשל. ולא מסוגל. וגם הקדוש ברוך הוא, מאסתי בכם, אמר השם. כבר נמאסתי לראות אתכם כל היום רבים, מתנגחים, נוקחים, רומסים, דורכים, שוברים לבבות אחד של השני. אז אני רוצה להגיד לך שאף אחד לא מוכן לאבד אדם שלפני רגע חיבק אותו בלילה ובבוקר מחבק אותו גופה. אבל לצערי אנחנו משאירים הרבה גופות עם
הפה שלנו. אנחנו משאירים הרבה גופות עם המעשים שלנו. אנחנו משאירים הרבה גופות שלצערי הגופות האלה מולנו עדיין הולכות. עדיין נושמים, קיימים. רק אנחנו במעשים שלנו עצרנו את ליבם. הם הולכים עם כאב בליבם. עדיין חיים. אולי נעצור אחרי השיעור הזה. אולי נתן ברקס. אולי נפסיק לעשות רע לאחרים. אולי נפסיק לשבור לב של אחרים. אולי נפסיק להרע לאחר, לדבר על אחר. להמציא, להכפיש, להרוס, להכיב למי שגם ככה כבר מספיק כואב לו, או כאב לו. מספיק הוא עבר את מה שעבר. לא צריך אותך שתבוא ותמציא ותוסיף. מספיק היה שם כאב. מספיק אתה לא יודע, סתום את הפה שלך. שמעת מה שמעת, אמרו לך. סתום את הפה שלך, אתה לא יודע, לך תבדוק. תפסיקו. סגרו את הפה. תעצמו קצת את העיניים, תנוחו. תחשבו על עצמכם. אל תבחשו כל היום בחיים של אחרים, בזמן שהחיים שלכם כבר מזמן לא חיים. לכן אצלהם אתם בוחשים כל היום. תעצרו. תעשו שלום בבית. יש לכם הורים טובים. לכו תנשקו להם את היד. אתמול בא לי צדיק בנתניה, אמר לי כמה נשאר פה, כל הספרים אני לוקח. כל מי שרוצה ספר ייקח, למה הספר הזה הוא ספר שיגע לאנשים. זה הספר הזה גרם לאנשים ללכת נשק את אמא אחרי 20 שנה, 30 שנה. אפילו בקבר לשים את הספר, להגיד לאמא אחרי 21 שנה, בגיל 76. אמא סליחה, עדיף מאוחר מאשר אף פעם. אני לא סתם מוצא את הספר הזה. הספר הזה הוא לכל דת, לכל אומה, לכל לשון, לכל גיל, לכל מגדר ומגזר. הספר הזה רק מדבר על אמא טובה שנתנה את החיים לילד שלה, והוא לא העריך. מתי הוא הבין שהוא רוצה אותה? מתי שהיא כבר הייתה זקנה, ושהוא חזר לפגוש אותה, והוא בכה ורעץ. הוא בא לחבק אותה, כי הוא נזכר איזה אמא טובה היא הייתה. כשהוא נכנס לחדר שלה, פתחה חברה שלה ואמרה, שאמא שלך כבר לא איתנו כאן. אמת. זה הספר הזה, כמו גרעינים, אנחנו מוכרים אותו. ספר שעלה לנו און. אחד הספרים היוקרתיים. אחד הספרים הכי חשובים. כדי שנעריך הורים טובים. הורים תומכים. הורים שמחכים בגדר של הבית ספר, של הגן, שמביאים אוכל לילדים. שהורים כאלה בטח ובטח לא עוזבים. ואתם ההורים שכאן, יש לכם ילדים טובים, שמרו עליהם. תחנכו אותם. תחממו אותם. תחבקו אותם. תריפו עליהם אהבה ותפללו. שאחרי כל מה שנתת להם, הם לא יעזבו אתכם. כי לצערי, ילדים רוצים הורים רעים, שההורים שאתם לא רוצים אותם בחיים. ויש ילדים רעים, שבועטים בהורים טובים. לצערי, יש היום הורים רעים, שגמרו את הילדים שלהם, הטובים. לא רוצים אותם בקרבתם בחיים. לצערי, הכל הפוך. אבל אחרי השיעור הזה, נחזיר עטרה ליושנה. נהפוך את הקערה שהפכנו אותה על פיה. ונחזיר אותה למקומה. ונצא מכאן מחוזקים, יראים, עם התיקון הכי גדול בחיים. כי רגע לפני שבא משיח, הוא יגאל רק את מי שהספיק לעשות שלום בין הורים לילדים. אז קחו את השיעור הזה לכל החיים, תפיצו אותו. השיעור הזה בעזרת השם, אחרי שיעבור עריכה, הוא תכף ותכף. אני מאמין שכבר מחר בלא נדר, הוא יעלה. והוא יעלה, ואני מקווה שהוא יגיע לכל מקום. כדי שהורים יחזרו להיות הורים. וילדים יחזרו להיות ילדים. והכבוד יחזור להיות כבוד. והשלום, אם לא בעולם, במדינה, בעיר, בשכונה, בבלוק, ברחוב, לפחות השלום בביתנו יחזור להיות שלום. כי בסופו של דבר אנחנו חותמים את התפילה כמו את החיים. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. ובעזרת השם, כולנו ביחד נזעק לקדוש ברוך הוא, שמיד כבר בזמננו, בימינו, יגיע משיח צדקנו לגאול אותנו מהגועל נפש שאליו הגענו. ובעזרת השם, נראה במשיח צדקנו ובגאולה בקרוב, אמן ואמן. קהל קדוש תל אביב, אני מודה לכם על ההזמנה. אני מודה לכם ששמרנו, השתדלנו על השקט למרות כל הסעודה. והנה השתבח שם עולה הדין, עבר השיעור וכבר השעון המעורר מצלצל. תזכורת שהשיעור צריך להסתיים.
ואני מודה לכם על הזמנת השיעור. ירבו כמוכם אנשים שמזמינים שיעורים. כי מי שמזמין שיעור, הוא לא כמו מזמין דברים אחרים. כי כשאתה מזמין דברים אחרים, אני לא יודע מה שם אתה תמצא או תשיג, אבל מי שמזמין שיעור, הוא משיג דבר אחד. אם באנו לפה קולקלים, אם באנו לפה רעים, אם באנו לפה קצת חולים, אם באנו לפה קצת שוכחים, אם באנו לפה סרוטים, אם באנו לפה... לא יודע איך. נצא מכאן הרבה יותר מתוקנים, הרבה יותר מוארים, הרבה יותר מהירים, הרבה יותר טובים. כי מי שמזמין שיעור תורה, הוא מזמין סור מרע. ועשה טוב. לימדנו לסור מרע. אני מקווה שאתה טוב, תעשו אחרי השיעור הזה מיד שנסיים אותו. בשיחה להורים, שיחה לילדים, כל אחד ואיפשהו חסר בנושא. כדי שנגאל ונשאר בגאולה ונזכה לראותה במהרה. אמן. קהל קדוש, מי שרוצה לעשות מעשה של חסד, כמו שהנפטר, מאיר בן מזל היה איש של חסד. והחסד הכי גדול, ועל זה הביא קבלה בחלום, שזה באמת קבלה, למעשה, החסד הכי גדול, זה לעשות שיעור תורה, כי זה עושה חסד עם אנשים. זה גורם להיות בעלי חסד ולפעול בחסדים, ולא באכזריות, אלא ברחמנות. ומה שעושה שיעור תורה לא עושה שום דבר אחר. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לכל מטרה, לכל עיר, פה אצלכם בתל אביב, אפשר להזמין שיעור תורה באפס, 52-977-1033, אפשר לדבר עם הצלם שלי פה, רבי אברהם, שהוא בא ליומן, אחראי על היומן, אפשר לסגור איתו, יש עוד תאריך אחד לפני פורים, ושני תאריכים אחרונים לפני פסח, שלושה תאריכים אחרונים לפני החגים, מי שרוצה יכול להספיק ולבוא לסגור שיעור. זה לגבי סגירת שיעורים בבית, 052-977-1033. לגבי עדכונים, מתי נהיה שוב באזור שאתם גרים בו, תל אביב והסביבה, או כל אזור בבית שאתם צופים בשיעור, ורוצים לדעת מתי נהיה בעיר שלכם, אז אפשר להיות מעודכנים במספר 050-632-2263. אלה הספרים שיש לי כאן, מי שרוצה לרכוש, יבוא לבן שמיה, ויוכל לרכוש באהבה. מי שבבית צופה בשיעור ורוצה לרכוש את הספר בכמויות, יש לנו מחירים לכמויות, באמת, אין פה מטרה של כלום, רק להפיץ את הספר, וכמה שיותר שיגיע ל... מי פה מהאנשים קרא את הספר? יש פה מורה, נכה ספר, צדיקה. אה? מרגש ברמות. יש פה מהגברים מישהו קרא את הספר? השתבח שמולד. הספר הזה, איורים, מלל. ילד קורא אותו? אם הוא לא בכה והשתנה, תחזיר את הספר, אני אחזיר לך מה שילמת. מילה שלי. ואני אומר לך, ערבים מיפו, קנו עשרות ספרים, לבתי ספר שלהם. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין את הספר בבית, 050-90-80-989 להזמנת הספר. מי שרוצה את הספר יכול לבוא לבן שמיה ולרחוש. קהל קדוש, תודה שהייתם, נשארתם. נשים, התחזקנו? איך היה השיעור? כן. גברים, איך היה השיעור? כן, השתבח שמו. אני מודה לכם, תודה שהייתם. כל השיעור הזה מוקדש לבחור שכבר לא איתנו, אבל מעלינו, שמח בשיעור שלנו. השיעור הזה כולו לעילוי נשמת מאיר בן מזל. נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך באים תורה מצוות שנאמר, אדוני יחפץ למען צדקום. יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לא אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה